שלום חברים, מה שלומכם? עכשיו אני הולך להראות לכם תיאוריה. ותודה שחזרתם לערוץ שלי. היום יש לי תיאוריה מי זה אבא של סו בייפונג. אנחנו יודעים שאבא של לינה לזה הסדרה זה קנטו, אבל מי אבא של סו? אז בואו ניכנס לעניינים. התיאוריה הראשונה שלי זה סוקה. אוקיי, אז סוקה כמו שאנחנו יודעים הוא חבר של סוקי, אבל אנחנו רואים בקומיקסים את הקשר בין סוקי לצוקו, וגם בסדרה אנחנו רואים שטוב ולסוקה יש קשר טוב. דוגמה לזה ששביל הנחש, טוב חשבה שסוקה הציל אותה ונשקע אותו כי חשבה שזה הוא. תיאוריה שנייה, צוקו. צוקו וטוב ממש דומים באופי, אז בגלל זה אני חושב שהם מתאימים. שניהם אבא שלהם שנא אותם, שניהם התחילו קשוחים ועברו לפחות קשוחים, שניהם חזקים מאוד ובני משפחת מלוכה. ובכל סרטון חייבת תמונה של המלך. מקווה שנהנתם.